אז החלטנו אחרי שבק, שאנחנו נהיים, כן, אומנים הראשונים בארץ יעשו הכל עצמאית, כאילו בלי חברות תקליטים, עוד לא היה כאלה דברים, אתה יודע, לא היה לייבלים כאלה, פרצתם דרך. אמרנו, אנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה לבד, כסף, במקום להביא את זה, אנחנו נשים מהבית, אנחנו תולים את הקוסטרים לבד. ואז לא נשלם לאף אחד, אין מידלמן, כאילו הכי, נשמע הכי הגיוני לילדים פגרים. ואז עשינו, היה לנו את התקציב. והתקציב נגמר בהקלטות. שבוע הראשון. בהקלטות. אחר כך אין לך תקציב כאילו לקדם את זה. מה נעשה, לא. מה נעשה, אין חצי, לנו כסף לזה. חצי מהתקליט הקלטנו בניו יורק. לא, המפיק כן, שלנו לא היה הרי המוכיח. כן. כן. להפקה יקרה. אז כל הכסף הלך על ההקלטה, ולא היה לנו כלום בשביל לקדם את זה. כן, איך 600 תקליט, איך משהו יצליח בזמן אמת, כאילו אם יש לך 600 שקל לקדם אותו. כן. אין רשתות חברתיות. זהו, זה גם בתקופה של הפרי אינטרנט. אתם פוסטרים, whatever, רדיו, אף אחד לא ידבר איתנו. אני לא יודע של מי היה הרעיון הגאוני, אולי של חמי. בואו בשביל, כן, למצוא דרך אלטרנטיבית לקדם את עצמנו. אני ראיתי. ניקח מסעית, כי היה לנו חבר עם מסעית. המלח של המפיקה שלנו הייתה מסעית. אנחנו יכולים להשתמש בזה, זה לא עלה לנו כסף. יכולים לשים על זה רמקולים, כמו בג'מייקה, לעשות סאונד סיסטם, כמו שראינו בג'מייקה. ונסתובב בארץ, שבוע ככה עם המסעית, נעשו הופעות בכל מקום, נגיע למקומות שאי אפשר להגיע אליהם, לא יודע, למרכז ה... יש כמו איזה סיבוב בחירות כזה של... סיבוב הבחירות של מאיר אריאל. לא, סיבוב הבחירות של מאיר אריאל, זה היה השראה. השראה משם, וג'מייקה שהיינו, כן? אמרנו, גם היינו בתקופה, אז היה סידי, והיה תקליטים, אנחנו, כאילו, זה היה בתחילת הזה שלנו, תוכנית המקורית, אמרנו, נהיה ראשונים עם פטיפונים, ואו, אז היה סידי. כן, זה לא קשור להופעה הזאת, אבל כן. זה קשור כי מה שעשינו... זה קשור, חמי. אז היה סידי, קנינו את הסידי להופעה הזאת. שמנו תקליטים, סליחה, היה לנו שולחן עם מסק אנד טייפ, הדבקנו סידי, והיינו שמים את זה מאחורי המסעית, כן, בבק, ואת הגנרטור שם. ובעצם כל הופעה היינו יוצאים מהזה, מורידים את השולחן עם ה-CD כבר דבוק, והיינו יכולים להתחיל להופיע. אבל הסיפור היה הרבה יותר מסובך. הכנו תוכנית לשבוע שלם, ואז גילינו, יש את המסעית לאח של המפיקה שלנו, אבל הוא עובד בהובלות, אבל מסתבר, אין לו שבוע חופש. אז כל יום הוא הולך לעבוד, עד איזה 12-1, מוביל כאילו מ-5 בבוקר, ואז בא, מפרק את כל הפאקינג מסעית שלו, מלביש עליה, מלביש אותה כמו חללית הדודה, כל יום מחדש, מרכיב את הכל, ואז מתחיל לאסוף את כולם, ואז אנחנו יוצאים, כאילו, אתה יודע, לחיפה. וכל פעם גם לפי השעה, לאן נוסעים היום? כבר אי אפשר לעשות את החיפה. לאן נוסעים היום? אוקיי, נראה מתי הוא חוזר, אנחנו יושבים חכים מיובשים, שפשן את העבודה. ולפי, אם הוא מגיע מוקדם, נוסעים רחוק. מגיע מוקדם, ניסע קרוב. כן, אז שם באמת אנחנו נחשפנו, כן, חטפנו כל מיני כאפות מעניינות, הגענו לכל מקומות כל כך הזויים. כמו מה? אנחנו מסתובבים גם עם מגפון כמו אלטי זכן, כן? שרים שירי רפ שלנו. מציקים לאנשים מהרחוב. בסדרות, פתאום מרכז המסחרי בסדרות, אתה יודע, זה שנת... זה גם בסרט. בסדרות ואני לא אשכח. יורדים כמו חייזרים כאלה. כמו חייזרים. עם חליפות כאילו? על מה אתם? על מה אתה? אח שלי, אפשר גם? מה אתה מוכר? באנו לחפש את קובי אוז, אנחנו פה... על מה אתה? על מה אתה, אחי? אנחנו שרים בשביל, לא, אבל מה אתה מוכר? מה אתה מוכר? יכולים שאנחנו בפרסומת מהלכת לסבון פנים או לוויאגרה. יואו. חיתולים למבוגרים. אף אחד לא הבין מה רוצים איתנו. אין עדיין רפ. עוד לא היה דג נחל... כן, עוד אין רפ כאילו בארץ. זה ממש ההתחלה. כן. השבק, התפרקנו, ואז חלוצי החלל, שזה איזה הזיה, אף אחד לא ידע בכלל מה רצו. כן. עכשיו, זה היה איזה שבוע כזה של המסעית, ארטקור של הפאקינג חיים. אתה קודם צריך להרכיב את המסעית, פאק את המסעית, זה לא אנחנו, זה יואב עשה את זה, אח שלה, מנהל את הצגה. ואז כל מקום, כל יום, כל מקום שאתה מגיע, אתה חוטף דוח משוטר. בדיוק. יש חוקים, כל פעם חוקים, גילינו הרבה חוקים. עשו רמקולים מתחת כיפת השמיים, עשו... לא באישור, לא בזה. מדברים באמת על 2002. מהנדס, פה, שעד, שתיים, 2001. כבר יש חוק.
כבר יש חוקים. נגד התכנסות, כן? אם אתה גורם להתכנסות, אתה מקבל דוח, אסור, אתה צריך אישור משטרתי. כל יום. על 12 איש, ויש את החוק, אין מערכת, אסור מערכת הגברה תחת כיפת השמיים. בדיוק הוציאו את החוק הנהדר הזה נגד הטרנס, כמובן, שלא יעשו כל הפרחים, שלא ייפגשו. כן. ואנחנו, שאנחנו עוד בלי תקציב, כן? התקציב שלנו הוא 600 שקלים, שב-600 שקלים האלה קנינו מדבקה להדביק על האוטו שבצורת חללית. כל יום, כל פעם רק יוצא מהבית, בום, 1,000 שקל דוח. אני אומר לו, פאקינג, יש פה ברסלבים לידינו. הם עושים פאקינג רעש. הרמקולים שלהם בפנים. הם לא תחת כיפת השמיים, אז הם לא יתן להם דוח. הם ידעו כבר. הרמקולים שלהם בחוץ. אתה מבין את החרות? כל מקום, קניון הזהב בראשון, הגענו לחיפה, הגענו למקומות עזורים. קניון הזהב. בבת ים. היינו מתחת לאיזה בניין, התחילו, לא בנו טוב אולי למישהו שם, התחילו לזרוק עלינו שקיות מים. לא, שקיות מים מלמעלה, וביצים. וביצים, התחילו מכות ברחוב. ואז יואב נראה לי, זה אחד הנהגים שלנו, עלה למעלה לראות מי זורק עלינו ביצים, תוך שנייה. חבורה של עבריינים. רוצו לרחבים! יאו. הבין שזה, הסתבכנו פה עם ה... זה היה בת ים, זה היה אחד הגבוהים. כן, לא מסתבכים עם בת ימים. המון, המון, זה כל יום שם באמת היה דברים... זה עוד פרק שהרגשנו בו כמו חייזרים. כן, והסוף הכי מושלם. בוא נסיים במשימה, במסיבה, בחוף בברידינג, בחניון ברידינג. זה אמור להיות מסיבה ענקית, הזמנו די-ג'י. אנחנו כבר בחובות של 30,000 שקל. הזכרנו גנרטור. הגנרטור. המסיבה הכיפית, אז לפחות, אתה יודע, היה טור מהגיהינום, לפחות נהננו מהמסיבה. אני מגיע הביתה, משהו הרגיש לי לא בסדר, אני אתקשר, חמי, חמי. משהו... אתה לקחת את הגנרטור שהיית צריך לקחת? אחרי שבוע בלי שינה. איזה סטלני. בפירוקים, הם נשארו בפירוקים ולא לקחו את הגנרטור. חזר, טס לשם, חמי טס למקום, לרידינג, הגיע. רואים את זה מסתרד, זה ענק. כלום.